connectors, מילות קישור. דוגמה ראשונה זה דוגמאות. לדוגמה, for example. דוגמה שנייה, for instance, זה גם מילה להביע דוגמה. דוגמה שלישית, such as, כגון. We have many ways of saying for example, such as, for instance, and for example. אוקיי? יש הרבה דרכים לומר לדוגמה. לדוגמה. מאוד עמוק. אוקיי. הדבר הנוסף זה המילה like. like זה אוהב, אבל like זה גם פירוש של כמו. There are many beautiful colors, like blue and green. יש הרבה צבעים יפים, כמו אדום. כמו כחול וירוק. אוקיי. דוגמה נוספת למילות קישור זה סיבה ותוצאה, או גורם והשפעה, אנחנו גם קוראים לזה. אז גורם או סיבה זה cause, והדוגמה הראשונה לכך בגלל, because of. due to זה גם מפני, בגלל, כתוצאה as a result of, ועברנו לתוצאה עצמה, אוקיי? therefore, לכן. consequently, כתוצאה מכך. ודוגמה שלישית, as a result. הלאה, מילים שמביעות ניגוד. כשנראה את המילים האלה, אנחנו נדע שיש כאן סתירה למה שנאמר קודם לכן. אוקיי? דוגמה ראשונה, however, in contrast, nevertheless, yet, on the one hand, מצד אחד, ואז נגיד את הדבר שאנחנו רוצים, ומצד שני, on the other hand, את הסתירה. מה אתה אומר מצד אחד ומה מצד שני. אוקיי. להוספת מידע, in addition, בנוסף, ו-moreover, יתר על כן, ו-furthermore, גם כן, יתר על כן, יתר על כך, אותו רעיון. And thank you for watching.